הנה בקשה שלקוחות פלטינה אוהבים לבקש. לקונצרט שלום רב, אני נמצא כבר חודשיים בהודו, ויש לי חשק לטעם של בית. זה משהו אסלי, ישראלי. לקרמבו. מה אפשר לעשות עם בקשה כזאת? הכל. בשירות גלובל אסיסט אפשר למצוא עבור הלקוחות שלנו גם את הסופרמרקט היחיד שמוכר חומוס וחטיפים ישראלים ואפילו קרמבו. ואם זה לא מספיק, אפשר גם לארגן משלוח בארץ. לקוחות אמריקן אקספרס פלטינה מקבלים את השירות הטוב ביותר מהקונצרט שלהם. אני מאלה שאוכלים קודם את הביסקוויט.